שלום אדוני ראש הממשלה בנימין נתניהו. שלום. מבצע מגן וחץ הסתיים, והשאלה שאולי מעניינת יותר מהכל, בעיקר את תושבי הדרום, כמה זמן יחזיק השקט? אני חושב ששינינו את משוואת ההרתעה. אין לי ספק בזה בכלל. אני לא יכול להגיד לך, לעולם לא נחזור למתקפות, ומתי בדיוק זה יקרה, אבל אין ספק שחיזקנו את ההרתעה הישראלית. ויש לזה גם כמה תקדימים. התקדים האחרון זה מה שעשינו לחמאס. בשומר חומות נתנו להם מכה שהם לא ספגו בתולדותיהם, ומאז הם לא ירו, נדמה לי אפילו רקטה אחת לשטחנו. שנתיים עברו. הם יורים רקטות נונמם מעל עזה, אבל הם לא ירים לשטחנו, ולא בכדי. ולכן הם לא השתתפו, לא במבצע הקודם ולא במבצע הנוכחי. עכשיו הנחתנו מכה עוצמתית ביותר על הג'יהאד האסלאמי, ואני מעריך שהדבר הזה נרשם אצלם היטב. אני יכול להגיד לך שזה לא נרשם רק אצלם, זה נרשם אצל אחרים. שישראל באה, ובדירקטיבה שלי, פועלת מתוך רגיעה, מחסלת חצי מצמרת הגאפ במכה ראשונה, ואחר כך את החצי השני במכה השנייה, אני חושב שהדבר הזה נרשם. מכל תמונת המודיעין שסוקרים בפניך, האם אתם מרגישים שהמסר וההרתעה עברה גם לאיראן, חיזבאללה וחמאס? אני חושב שהוא נקלט ב-360 מעלות. כל מי שעיניו בראשו מבין שישראל לא מוכנה לסבול התקפות על אזרחיה, על חייליה, על עריה, ושאנחנו ננקוט באמצעים ישירים ומאוד כואבים, אל אלה שמכוונים את האש, אלה ששולחים את הטרור. אנחנו לא מוכנים להסתפק באיזושהי תגובה שאזרחינו קוראים לה דרדלה. אפילו אם היא תגובה עוצמתית בתגובה אווירית. אנחנו הולכים ישר אל ראשי הארגונים. האם מדינת ישראל בוחנת ופועלת לסכל גם במקומות אחרים? היא כבר השתמשנו בה בזירות אחרות, כשאני לא יכול לפרט. אני ראש ממשלה זו השנה ה-16 בעצם, ואנחנו, מאז שאני בתפקיד הזה, אנחנו עוסקים בסיכולים ממוקדים, אבל הבאנו את זה לדרגה יותר גבוהה עכשיו. קודם כל עשינו את זה מתוך רגיעה, מתוך מצב של רגיעה, ועשינו את זה בסיכולים ממוקדים סיטונאיים. זה משנה את מאזן ההרתעה באזור. אני אומר באזור, משום שאם אנחנו מסוגלים לעשות את זה במקום אחד, יש להניח שאנחנו מסוגלים לשכפל את זה גם במקומות אחרים. אויבי ישראל וראשי הארגונים, ארגוני הטרור ומשטרי הטרור, הייתי אומר, הם נותנים משקל אחר למילים שאני כל הזמן אומר, תפגעו בנו או תנסו לפגוע בנו, דמכם בראשכם. עכשיו, זה לא אמירת סרק. היום אנשים נותנים לזה, אני חושב, משמעות יותר כבדה מקודם. ועם הפנים קדימה, 56 שנים לאיחודה של ירושלים. יום חמישי הקרוב, אם אחד ארגוני הטרור יבחר לאתגר את ישראל ולהפר את השקט, מה המסר שלך אליו? דמכם בראשכם. ואני לא חושב שהם ימהרו כל כך לאתגר, אבל אם כן, המדיניות ברורה. והיא חזקה, והיא לא מן השפה אל החוץ. היא לא התחילה היום, היא לא התחילה אתמול. אבל מה שעשינו זה שהעלינו אותה במדרגה כחלק מהמדינות הברורה שאני מוביל להעצים את ההרתעה. אני רוצה, איך אומרים, להגן על אזרחי ישראל, הן בהרתעה, קודם כל בהרתעה, אבל גם בהגנה. שני הדברים, ובעזרת השם אנחנו נראה ימים טובים, ארוכים. ראש הממשלה בנימין נתניהו, תודה רבה. תודה.